במקום להסתובב שנה שלמה במקומות שונים, אפשר לבוא לערב אחד כזה עם אנשי המקצוע הכי טובים שיש, במקום אחד, אתה יושב על כיסא אחד, בערב אחד, והכל נגמר. נשים כאלה, דווקא כנס כזה עם המקום של מתחתנים וחיים בפלוס, לשבת עם אנשים עם בית טוב, לקבל מהם הצעות טובות, לתכנן חתונה גם מקסימה אבל גם שפויה בשביל השפיות שלכם, זה כל כך כל כך כיף. וחוץ מזה שיש פה זוגות מקסימים. בהחלט מדובר פה בכנס שנותן מעטפת מאוד גדולה להמון אספקטים שזוג לפירת החתונה שלו נצרח אליהם ועוסק בהם. בהחלט כנס שנותן פה מענה להמון צרכים. הרעיון של הכנס בעצם הוא רעיון גאוני פה, כי לפני 20 שנה זה לא היו הדברים האלה בכלל, שאנשים יכלו לבוא ולהתרשם מכל מה שאפשר להציע לכלה וחתן. היום קלות מעדיפות לקבל את מגוון השירותים במקום אחד, איפור, שיער, סטיילינג, כמה שפחות ריצות, כמה שפחות להתרוצץ בין אנשי מקצוע. אז הכנס הזה באמת בא להקל על הזוגות ולהראות להם שאפשר להתחתן ולהתחתן כמו שצריך ולהתחתן בכיף ולעשות חתונה מאוד גדולה. יחד עם זאת גם לא לבזבז גם הרבה מאוד כסף, שיהיה לנו באמת אחרי החתונה ככה גם לקנות את הבית ולהתחיל את הדרך האמיתית, שבאמת שזה לא האירוע הזה, עם כל הכבוד. זה מה שקורה אחרי האירוע הזה. בהחלט מדובר בכנס בעיניי שהוא מאוד ייחודי. עצם השילוב הזה בין מצד אחד לתת את המענה מבחינת הספקים וכולי לארגן חתונה, ולשלב את זה יחד עם זאת עם נתונים שהם מגיעים מאנשי מקצוע ממקומות מאוד ייחודיים אבל מאוד נכונים.